זמרי, גם אני חושבת שזה לא דבר רע שהם ידעו שיש כמה יהודים שהפיוס שלהם קצר מאוד, שלא כולנו פריירים שמורידים את הראש, אבל אנחנו לא יכולים להתנהג כמו אהוד ברק. למה? כי אנחנו בסיפור הזה, אנחנו עובדים בתוך איזשהו מנגנון. אתם משווים את אהוד ברק ששורף את איילון על רפורמה משפטית של ממשלה שנבחרה בחוק לאנשים. כן, לאנשים שמה? כן, אני משווה. אני לא משווה. רצחו את אחים שלהם, הלכו לשם להפגין. די כבר עם הקשקוש הזה. די עם הקשקוש הזה. בקטנה. לא, הדיון הזה לא יעזור. מי שאמור לאכוף את החוק והצבעת בשבילו, ותגיד לו שיעקוף את החוק. סליחה. די, זה אחים שלהם, כאילו זה גם לא אחים שלנו. סליחה. אחים שלי נוסעים בכבישים האלה. בסדר, פליישמן. לא, כשאומר האחים שלו, הוא מתכוון האחים. אחים שלי דם איתי. הם לא יעלו על הדעת לעלות על איזה יישוב לשרוף בתים. יש לך אח בהר ברכה, לא? יש, לא, יש לי אח באלי, אחות בשבות רחל, אח בחברון, אח ביקיר, אני גר באלקנה. אני, רגע, שנייה, למדתי בתקופות הכי קשות, באינתיפאדה השנייה באלי, תקופה שלפני שאתה נוסע הביתה, אתה מתקשר להורים להיפרד. אף אחד לא חשב לעשות מעשים כאלה. אני רוצה להגיד.